אני מבין גם למה אלוקים לא שלח לי את הכסף. כאילו, אתה מאמין שהכל מגיע לך, אז כנראה שלא עשית את ההשתדלות הנכונה. אנחנו היום חיים לפי הסדר עדיפויות שאנחנו פשוט מרגישים. זה היא אומרת לי, כולם בחיים שלנו, אני מאוד אהבתי את הסרטון הזה שלך, של כולם כאילו בלחץ, איפה, כולם בגיל שלי, אמרתי, מישהו בגיל שלנו, סבבה שאת רואה אותם המצליחנים האלה, עבר את מה שאנחנו עברנו? אמרתי לה, אם לא הייתי עובד את התהליך הזה, לא הייתי כאילו נכנס באמת להבין רגע את ההוצאות, הכנסות, הדברים. אני מבין גם למה אלוקים לא שלח לי את הכסף. כאילו, לא הייתי מתנהל חרא עם יותר כסף פשוט. אתה יודע, לפעמים יש את השאלות, לא, התהליך הזה והזה, ולפעמים בשורה האחרונה, באמת, אין מה לעשות. לא צריכים את זה באיזה שלב, ומי שלא, אתה יודע, יש אנשים שאומרים, וואלה, אני לא רוצה לדעת מה קורה לי בחשבון, אבל כן, שקורה משהו. איך יגיע לך הכסף? זה, תעשה את ההשתדלות, אלוקים ישלח, היקום, כל אחד במה שהוא מאמין. אבל תעשה את ההשתדלות, אם כנראה שלא קיבלת מה שצריך, כנראה שההשתדלות שעשית היא על הפנים.